אני לא הכי מתקדם במשחק הזה. תן לי לנסות לתפוס אותך. אוקיי, אמא. What the freak? רגע, אז מותר לקלל? אבא שלך. לא! מה, שמאל? אין, זה חרא, זה חרא. טוב, ביי, אין לי כוח לשחק. רגע, אחי, מתי אתה תעלה את זה ליוטיוב? מישהו יכול ללמד אותי וולרנט? לוסיו. בא לי ללמוד וולרנט. וולרנט גם אני צריך ללמוד, כאילו... אני יודע וול קליימב. בואו לפורסט. אני יודע וול קליימב. וול קליימב אני... אוי. לא, בואו אבל לפורסט. לא הגעת לפניי. אל באוזו. לא. Get juked, blood. אחי! אני מת מצחוק. מלבוז, דפקתי לך ג'וקים של השמחות. אוקיי, גם אני. תקשיבו, בואו לקיר הכי קל דקה. כן, אני מודע. אוקיי. תראה דקה, תראה. גייבר, תראה שנייה. גייבר! קבל לוסיו. שיט. לא, תן לי את הבוסט. אני צריך את זה, אני נוב. לא, אני נוב, אחי. זה לא לוסיו. אני יודע לעשות לוסיו. תסתגלו, אני יודע לוסיו. תסתגלו לוסיו. זה לוסיו, ילדים. שיט. אבל איך עושים וולרנט? תגידו לי איך עושים וולרנט. כן, זה מה שבא לי לדעת. תן דקה את הבוסט, אחי, אני צריך אותו. אנחנו מודעים. זה לוסיו. אני יודע, שעושים ככה עם הידיים על הקיר. רגע, ילד. זה כן, זה מה שעושים ככה על הקיר. לוסיו זה ככה, אחי. לא, אחי, אני עושה ככה. אני עושה ככה על הקיר. איך עושים וולרנט? באתי לכאן רק כדי ללמוד וולרנט. אני יודע וולקליימב. אני צריך ללמוד וולקליימב, תלמד אותי וולקליימב. לא, תן לי את הטאג. ככה עושים. ככה לעשות. אני נוב אבל אני צריך את הטאג. ככה לעשות. אני יודע שזה וולקליימב, אבל אני צריך לדעת איך לעשות וולקליימב. בואו לעץ הגבוה, כי משם אפשר לעשות וולרנט. די לקחת לי את הטאג, ילדים! תעלה, אבא שלך. תתרחקו ממנו! יואו, איזה ילד כאפות. מה, אחי, הוא לוקח לי את הטאג כל שנייה, תעוף ממני. למה אבל? ככה אני הכי נוב פה, אני צריך זה.
אתה יודע לעשות וולרן. ככה? הופה, הופה, הופה. אומפה, לומפה, דומפה, דימפו. טוב יאללה, אין לי כוח, ביי קטינים. מה שתזכרו, כולם כאן בני. כן. למה לקחת לי את הבוסט, אחי? שברתי את השיא שלי. חכו רגע, מתקשרים. הלו, רוצים גורילה טג? רוצים גורילה טג? כנסו לקוד 5522. כן, זה 2255. 2255. וואי, ילד, תן לי כבר את הטאג. זה משהו מטורף. אני עם סבא אלמו, אני עם אלמו. כן. לא משנה, כנסו ל-567, כנסו ל-567. ואל תופסת. 567? לא, זה לא באמת קוד חדש. 567. 567 על ילד, תופסת. הקוד הזה זה 2255. הקוד הזה זה סתם חרא. חרא זה. אתה, תסתכל דקה. תסתכל שנייה. למה?